זה הפרופיל שלי. פה אני משרת. פה אני לומד. זה הציון שהוצאתי. כשמרצה מסביר שמכפילים פאי, נקודה, 3.14, מקבלים זווית וכו' וכו', כשהוא מסביר דבר כזה, ואני לא מבין, אני אומר לא הבנתי. אז הוא מסביר עוד פעם, בעצבים. ברור? אני אומר, לא, ממש לא. אני לא מדבר על מישהו שהוא הבין ורוצה להרגיז את המרצה. כשהמרצה מסביר ארבע פעמים, הוא אומר, ברור? הוא אומר, לא, לא ברור. לא, בשום אופן לא. אני מדבר על זה שאדם יהיה באמת מה שהוא. לכן, בכל תפקיד שתעשו בחיים, בכל תפקיד בצבא, בכל תפקיד, בכל מקום שתהיה, בכל יסוד צריך לדעת שמה שהרמב״ם אומר פה זה דבר גדול. אני אסיים בסיפור שהרמב״ם מביא. מיכל בת שאול רואה את דוד המלך. תקשיבו היטב, אתם יודעים מה זה דוד המלך? לא היה קרב שהוא לא ניצח. ארדוף אחר אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. דוד המלך